ברוכים הבאים. איך שומעים אותי? מבינים אותי ככה? איך הקטע? מצחיק? לא מצחיק? יש לי זקן, רברה. אמא שלי שונאת את זה. אהלן, מה העניינים? מה נשמע? תודה שבאתם, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. זה לא מובן מאליו בעינינו, ותראו מי התקבצו, באו במיוחד בשבילכם, איתמר בן גביר. מה העניינים? מה המצב? בסדר, אני יודע. נראו פצמרים בדרום. כן, כן, נו, מה חדש? מה חדש? חדש? מה שהיה, זה לא קרה שיהיה. הרבה זמן. עזוב אותך, ידענו שזה מעגל שחוזר, עד שלא ניכנס בהם, נקסח אותם, להימשך. ככה אני אוהב אותך. ללי דרעי, רבותיי! אנשר מאלי, מה נשמע? בסדר. היית פה פעם שעברה לפני שבוע, והתאהבת בכיסא. חזרת? אתם התאהבתם בי. נכון, אנחנו התאהבנו בך. איך אפשר לא? מה שמורך? יפה. בפינת השמאלני המוכה והמוכה, אנחנו הזזנו אותה היום, אני מתנצל בפני הצופים. לי זה קשה, לי זה קשה, אבל אני אעמוד בזה, והכל מטעמי צניעות, רק שתדעו לכם. דינה דיין, האחת והיחידה. מה קורה במצפה? אתה מוקף בנשים מזרחיות היום. כולם מזרחים פה היום. כן, הוא הזה. שימו לב, פאנל כולו מזרחי. חצי, הוא חצי, בסדר. ואני מזרחי שלם. אין אולפן כזה בכל הטלוויזיה. גם דוסים, כולם דוסים. מה יגיד על זה צחי הנגבי? טיפה שחורה כחולה כזאת. בעלי תשובה. חוזרת בתשובה. ללי, את חוזרת בתשובה? לא, את מבית דתי. כן. בית דתי, ועולה ישנה מצרפת, ואיתמר בן גביר מהימין הקיצוני. כולם פה דוסים ומזרחים, איזה תענוג. וארי גלר, מה העניינים? סביר סטנדרטי, ראיתי היום, היום נוכחתי בחשיבותו של שר המל"ג והמים. באופן שבו הוא מכופף את המל"ג, את המועצה להשכלה גבוהה בוויכוח על המבחנים, ואני ככה מבסוט. יפה. בפינה הקטנה שלי. טוב, עוד מישהו רוצה להגיד משהו, אפרופו הפצמרים בדרום, שהוא מודאג, שצריך להיכנס בהם, שצריך זה... לא להיכנס בהם. שלום, שלום. זאת תוכנית איתם. תוכנית איתם. לא, אבל מעניין למה זה קורה. טוב, אבל אתם זוכרים שאתם הבטחתם, אתם, אני מתכוון, גנץ ואשכנזי, שאם יהיו פצמרים, אצלם זה לא יהיה, וכל הזה, ויכנסו בהם, ודחקות והלאה. יש לנו שר ביטחון, חובת ההוכחה. מחכים. טוב, אז אם זה מקובל עליכם, מקובל עליכם, בואו נתחיל. אנחנו נתדרש לצעדים נוספים מעבר למה שהחליט קבינט הקורונה והממשלה בסוף השבוע שעבר. לצורך זה אני מבקש בגמר הדיון של ישיבת הממשלה הזאת להביא הערכה מחודשת על מצבנו, לאן אנחנו הולכים והצעדים הנדרשים. כמו כן ביקשתי, בהתאם לדיונים שקיימנו, להביא הנה את יושב ראש הכנסת יריב לוין ואת ראש ועדת חוק, חוקה ומשפט יעקב אשר כדי להעמיד אותם על החומרה של המצב. אנחנו במצב חירום, אנחנו לא יכולים להתנהג בחקיקה, בכנסת, בצעדים שאנחנו עושים, כאילו אנחנו בימים כתיקונם. תשמרו, העסק יוצא משליטה. כל המומחים אומרים שאיבדנו שליטה על המגפה. עכשיו, מה זה אומר? אני לא יודע. יש גרורות בכל הארץ, בעשרות ערים, עשרות יישובים. אין יכולת אפידמיולוגית, כן? לעקוב אחרי כל הבלגן הזה. ואנה אנחנו באים? ללי. אנחנו באים, אני לא יודעת, אני מרגישה שכל עוד אנחנו היינו סגורים בתוך הבתים, הישראלים היו בתוך הזוונג הזה של אנחנו כולנו ביחד, עם אחד, שיר אחד וכו' וכו', וברגע שפתחו קצת, אז הכל התרופף. אני אגיד משהו, אני מרגישה שגם לתקשורת יש אחריות בנושא הזה. אי אפשר כל היום להזמין אנשים כמו פרופסור לס, בסדר? שמספר לכולם שלא היה גל ראשון ולא היה גל שני, וזאת שפעת, והכל בסדר. או אנשים שאומרים שמסכה זה בדיחה, בסדר? ולצפות שאנשים יתחילו, כאילו, לקחו את זה ברצינות. הם לא רואים את החולים האלה. אני נורא נורא דואגת לא רק לחולים, אני דואגת לתוצאות אחר כך. אני מכירה אישית אנשים שחלו בקורונה, והם עוד לא יצאו מזה. טוב, אבל הקיצוניות הזאת קצת... מפריעה לך הקיצוניות. כן, כן, הקיצוניות הזאת של נתניהו מפריעה לי. כי יום אחד הוא קורא ליושב ראש הכנסת כדי להעמיד אותו לחומרה, ו-20 איש במסעדות, יום שני פותחים הכל, וחופי הים, וניצחנו. אז רגע, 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 בואו נלך, אני כאדם שתמיד משתדל ללכת בדרך הביניים, בדרך האמצע. מה אתם צוחקים? באמת אין מה לצחוק, אין מה לצחוק. אני אדם שתמיד משתדל ללכת בדרך הביניים. בעבודה, לא בעבודה. מי יותר קיצוני? מי בצד השני שלך? רבותיי.
אולי אני בימין המתון. מרזל, מי, בובשטיין. לא יעזור לך, לא יעזור לך, סולד שכמוך, אני בימין המתון. עכשיו, אני תמיד משתדרכת בדרך האמצע, לא להכניס לפאניקה ולא יושב ראש הכנסת ולקרוא לו ולהעמיד אותו לחומרה, ומצד שני, כן, צריך יותר להקפיד, זה נכון, צריך להיזהר, זה נכון, אבל להיות בדרך האמצע. יש לי שאלה. יש לנו את משרד הביטחון. המשרד הזה אומר שהוא יודע לעשות את ה... לתכלל את הסיטואציה הזאת. הוא, יש לו את הכוח אדם. אני מבינה שמשרד הבריאות לא ערוך בכלל להתמודדות הזאת. הם מאוד נחמדים, הם מאוד מבינים, אבל בתכלס להתמודד במצב חירום שאנחנו נמצאים בו. וחברים, אנחנו במצב חירום, מי שרואה את הגרפים, היינו בגל ראשון, הוא היה אפילו קטן ונמוך מהגל הזה, ואנחנו עכשיו בהמראה מטורפת, שכרגע אין לה סוף. למה משרד הביטחון אבל לא נכנס? אבל דינה, תשמעי, רק עניינים פוליטיים, רק עניינים פוליטיים. טוב, האמת שמה שאמרו שני החברים בשמאל, איתמר וללי, הם לגמרי מתחבר, רק הוסיף שכאילו בסוף... בשמאל רק באופן מטאפורי, אל כללו. אני רק אומר שתראה, בסוף, צריך להגיד, הכל היה ידוע מראש, אין פה שום דבר שהוא לא צפוי. הגל השני הזה, למי שהסתכל על מה היה לנו במערכה הראשונה, הבין שזה יבוא מתישהו, כי אנשים מדביקים וזה הולך וגדל. ולכן, כאילו... מה שקורה הוא מה שהיה צפוי שיקרה, ועכשיו צריך להתמודד עם זה, וכמו שאמר איתמר, בלי לחץ, אבל כנראה אנחנו מדינה שמצד אחד מיד רוצה להסיר את הסגר ו... לא, מה זה בלי לחץ? אם זה ממשיך ככה, יש סגר עוד שבועיים. יפה, ולכן, ואתה יודע מה, ולכן בלסגור לאיתמר את התשובה, נתניהו יודע נפש בהמתו, נפש עמו, וכך הוא מבין שבסוף צריך להלחיץ אותם, כי רק ככה הם ילמדו לרוץ בזה שמור. אתם ממש בללה-לנד, כאילו, אני לא מבינה את הטיוח הזה. ארבעה חודשים או שלושה חודשים היה זמן לבנות את המערך. כן, כי זה טיוח. חרטטים אותנו. מה טיוח? מה מחרטטים? אתה יושב מול הטלוויזיה, ואתה מבין שזה חרטה. מה חרטה? שלושה חודשים היה זמן לבנות את המערך האפידמיולוגי. זה לא בסדר. לא בנו אותו. זה לא בסדר. זה לא בסדר. את יודעת להגיד איזה פקידות משרדית לא עשתה את מה שאתה אמורה לעשות? מה את אומרת? זה משרד הבריאות. אוקיי, אז שתנקוב בשמות של הפקידים. הם מדברים אמור. יכול להיות שהם מתגעגעים לליצמן, אני לא יודע. אולי מתגעגעים לליצמן או לברסי. אבל דינה, שמי, את אמרת כל הזמן אמרת רגע, למה? אני חושבת, רגע, רק אני שואלת אותך, איתמר, באמת אני שואלת, שר הביטחון, נכון הוא גנץ, אבל משרד הביטחון יודע לעשות העבודה כרגע, ואם לא ייתנו למשרד הביטחון לעשות העבודה, דרך אגב, גם בנט אומר את זה, אז אנחנו הולכים להיכנס לסגר. רגע, שנייה, אני שמעתי את גנץ בבוקר, ואני חייב להגיד לך שיש שני שרי ביטחון, כל אחד בכיוון אחד. יש את בנט, שהוא רוצה להיות, לנהל כאן, וכולי וכולי וכולי. אני לא יודע, אולי, הוא בטח יודע דברים שאנחנו לא יודעים. ומצד שני, יש את גנץ, ששמעתי אותו הבוקר, שאומר, רבותיי, מה פתאום משרד הביטחון? אנחנו יכולים לעזור, אנחנו יכולים זה, אבל יכול להיות חושם, יכול להיות חושם. א', השטויות האלה שאין לאנשים מה לאכול, זה חרטה. יש מיליון... אבל איך אתה יכול להגיד שזה חרטה? זה חרטה. אז אתה מנותק, אדוני. אני לא מאמינה. יש מאות... מה פופוליזם פה? זה עובדה. כי הביטוי הזה, אין מה לאכול, הוא ביטוי מוגזם. ממש לא, ממש לא. אז בוודאי שזה לא ביבי מוציא מהכיס. ברור, שיוציא מהכיס. של הציבור. לא פשוט. לא קל. מי שרוצה להגיד, לעשות בנזרי, הוא בעצם לא התכוון. אפשר משמאל? אני רוצה לעשות בנזרי. כן. תראה, למי בנזרי תמיד עשה? לרב עובדיה, זה לא אותו דבר, אבל כן. תראה, בסוף צחי הנגבי הגיע לאיזה, באמת, לשמורת הטבע הכי מרשימה בנשיונל גיאוגרפיק של התקשורת. באמת, שם זה משהו שאתה, אין כללים, זה חוש הריח של המראיינים לוקח אותך ללא ברור לאן. והוא, במקום לענות מה שימני אמור לענות במסגרת כזו רעיון, חברים, אתם מנותקים, השיח בכלל לא מתחיל, כאילו, אתם פשוט כאילו, אין שיח. אז הוא הלך למקום של החרטה ונפל שם, ובסדר, זאת התוצאה. ביום שהימין לא יהיה אישה מוכה והוא יענה לעצם... אני יודע לך, זה רק אחד, הטקטיקה לא נכונה, זאת אומרת, המהות של מה שהוא אומר, זה מחפש. המהות של מה שהוא אומר, המהות לא הפריע לי, כי הם טענו נגדו, שהוא, שיש מציאות שהיא לא כמו שהיא קיימת. נו, ויש מציאות, אבל יש מציאות כזאת. אני מטפלת באנשים האלה בוקר, צהריים וערב. כל יום בעמותה שאני עובדת בה, אני מקבלת טלפונים ושיחות מאנשים שאין להם מה לאכול. אשכרה? שאוכלים מצות, מצות כל היום, כי אין להם אוכל. הם לא רעבים, הם אוכלים מצות. מה הם גרים מהאנשים האלה? הם גרים בכל הארץ. בכל הארץ. אנשים שלקחו מהם את דמי האבטלה, כי הם מקבלים קצבת קיום מהצד השני. כי אנשים שצריכים לחיות
3,000 שקל. שהם היו מקבלים מביטוח לאומי את המזונות שלהם. כל האנשים האלה הם רעבים. מה זה הדבר הזה? מה שחרת פה זה שהבן אדם הזה כל כך מנותק, כל כך מנותק, הוא לא חי בכלל במדינה הזאת, לא מבין על מה מדובר, לא ראה בחיים שלו ילדים, אתה יודע מה? אני הייתי במקום כזה ש... לא ראה בחיים שלו ילדים? לא, תן לי להגיד לך, ילדים שיושבים לקבל במפעל הזנה אוכל, ומכניסים לתיק שלהם אוף, בסקית לקחת לאחים שלהם הביתה. אז אל תספר לי סיפורים, ארי, המדינה הזאת מורכבת. ויש פה, אז אין פה רעב, אבל יש פה חוסר ביטחון תזונתי. וכשילד מכניס אוף לתיק שלו בשביל לקחת הביתה, זה אומר שלא ברור. אבל זה היה קיים עוד קודם. את אמרת את זה שזה קיים עוד קודם, עוד לפני הקורונה. אני מדבר, בטח שזה קיים, ועכשיו על אחת כמה וכמה. שנייה, אני רוצה להראות לכם את יאיר לפיד. מה יו"ר האופוזיציה אמר היום, בבקשה. הרי ברור שלא הייתה מוקמת ממשלה כזאת אם הם היו מודעים לעוצמה של התסכול, הפחד, זעם, ואני אומר לך, תהיה אלימות ברחובות בשבועות הקרובים, זה יימשך כאן. הוא מת שיהיה בעצם. כן, הוא היה מאוד רוצה. אם הוא מתפלל, ריבונו של עולם, או לא יודעת מה, הוא מכון ויצמן. אנא, עשה שיהיה. אבל בוא נגיד שצחי הנגבי משחק לידיים שלו, ובוא נגיד, אתה רואה צחי הנגבי וחושב על גאולה כהן, אח, גאולה כהן זכרה לברכה, שהייתה ממוצא מרוקאי טורקי, והייתה למדה בבית ספר עממי, ואחרי זה הייתה בלכי, וגדלה בכרם התימני, ואתה אומר לעצמך, מה זה הניתוק הזה, שכנראה מתחיל עוד לפני כן, בהתנתקות, שצחי הנגבי היה בעד לגרש יהודים מהבית שלהם. כן, אותו צחי הנגבי שבא מהבית האידיאולוגי כל כך ברור, והוא בעד לגרש אנשים מהבית, אתה אומר לעצמך, וואי, כמה הוא נפל רחוק, כמה התפוח נפל רחוק מהעץ הזה. צחי הנגבי מנותק, יהיר, גר בווילה במבשרת ציון, וצריך להתבייש לו על הדברים האלה שהוא אמר. אולי הוא צריך ללכת הביתה. צחי הנגבי הגיע לאופירה וברקוביץ', זו תוכנית שבה נורים לך. זה לא טיעון, זה לא טיעון. זה לא טיעון. לא, אבל הוא נפל, הוא נפל. אבל השאלה היא מפה, השאלה היא מפה. גם בפעם לפני שנה הוא נפל, והוא אמר שתל אביב יותר חשוב. חשובה מהדרום ומאשקלון. זה מה שקורה במדינה הזאת. תל אביב יותר חשובה ממה שקורה בדרום. וכך מתנהלת המדיניות במדינה ישראל. ביזיון. אבל זה מה שקורה. אבל זה מה שקורה. אז שילך. זה מה שקורה. זה חשובי הדרום אדם. זה מה אליי, בבקשה. זה מה שקורה. זה מה אליי. תל אביב. זה מה שקורה. הוא לא שיזכר. פשוט ביזיון. תודה שעזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, ברשותכם, בואו נמשיך. ככל שהדבר הזה קורה ביוזמתנו, בזמנת האמריקאים או ביוזמת גורם שלישי, זה דבר מסדר גודל שלישי בחשיבות. תסתכל טוב על התמונה של הפגיעה הזאת בנתנז, זה לא במקום שבונים בו צנטריפוגות, זה איזה מחסן נטוש או כמעט נטוש על יד הכביש עומד. טוב, זה אהוד ברק שהתראיין אצלי הבוקר ברדיו. ובינתיים, לפני כמה דקות, איראן מודיעה נזק כבד באתר הגרעין בנתנז. דובר ארגון האנרגיה האטומית של איראן, הנזק שנגרם למבנה באתר להשארת אורניום בנתנז קשה, ייצור הצנטריפוגות המתקדמות עלול להיפגע. והנה אנחנו רואים פה מצד שמאל, רואים את השריפה במתקן הזה שאמור להיות לצנטריפוגות חדשות. רבותיי, מי רוצה להתחיל? טוב, אני יכול רק להגיד, שמעתי את הרעיון ההזוי הזה של אהוד ברק איתך ועם בן כספית בבוקר. לא יודע, מחסן, אופוזיציה. כנראה שהדבר היחידי הרציני בחיים של אהוד ברק זה הבית של אפשטיין. אין שום דבר יותר רציני מהדבר הזה. אתה שומע אותו, אתה פשוט צוחק. זה היה ראש ממשלה שלנו? זה היה רמטכ"ל? אוי ואבוי לנו. אני עוד לא מוצא את הסתירה בין מה שאנחנו רואים פה לבין מה שאהוד ברק אמר, כי אם האיראנים... לא, לא, יש סתירה למה שהאיראנים אומרים. אלא אם כן האיראנים עושים פה... אולי הם עובדים עלינו, בדיוק. למה אתה זה? יגיד לך אהוד ברק, הרי עד היום ראינו שהאיראנים כשפוגעים בהם, הם אומרים זה לא, לא קרה כלום, וזה עכשיו כשהם אומרים זה בהפוך על הפוך, כי הם הבינו שנתניהו רוצה כאילו להדיר את עצמו. רות התחכום. ולכן, כן, אבל מאיפה ברק יודע? אבל מאיפה ברק יודע בבוקר? הוא לא יודע, מה שאיתמר אמר. הבן אדם כבר לא מחורפן כבר תקופה ארוכה, מחורפן או מילה אחרת. הוא יורה לכל הכיוונים, אין שום חשיבות לאמת או לא לאמת, לעובדות. זה הגדרת הפוזיציה, מחפשים הגדרה לפוזיציה. רוצים, אם זה ביבי, אז עכשיו יקטינו את התקיפות באיראן. 4 פיגועים תוך שבוע, פיצוצים פה, במפעל הזה, במפעל ההוא, ההוא מתפוצץ, ההוא אף, הרוגים כאן. זה שום דבר, זה מחסן שולי, זה שטויות, כי זה ביבי. זה היה.
אני, תקשיב, יחד עם זה ההודעה של איראן היא קצת מוזרה, אני לא יודעת, אף פעם לא שמעתי אותם מדברים ככה, מודים שיש להם נזק, משהו פה, כאילו באמת משהו פה קצת חשוב. אגב, צריך להגיד, הכל תהיה על פי גורמים זרים, זה לא שאנחנו יודעים באמת שישראל עושה את זה, כן? לא, אגב, יכול להיות שבסוף, למה? יכול להיות שבסוף יסתבר שזה לא ישראל, אבל אני רק שומע את ברק, כל הזמן לנסות להקטין, כל הזמן לנסות לבוא וכאילו, בואי נריבון לא, אגב, כל הזמן דיברו על אולמרט. אולמרט תקף את הכור בסוריה, אומרים להם, טוב, הוא רצה להחזיר את הכותל, הוא רצה להחזיר את בקעת הירדן, את הר הבית, לא, אבל הוא תקף את הכור בסוריה. תקשיב רגע, אז אבל... אז מתברר שגם ביבי יודע לתקוף כורים באיראן, לא בסוריה. תראה, אני חושבת כאילו שהאדם הזה, אהוד ברק, זהו הלגיטימציה שלו... לכאורה, כן, לכאורה, אני כל הזמן אומר לכאורה, כן. גם אני אגיד רגע לכאורה לפני מה שאני הולכת להגיד. מה, לאהוד ברק? הלגיטימציה שלו גמורה. בן אדם שכרגע, מבחינתי, גמורה. הוא חשוד ב... איפה היא? לא גמורה. אבל רגע, תן לי רגע לסיים מה שאני אומרת. התמונה עם המסכה גמרה אותי. אני בתור פמיניסטית, שמאלנית, אוקיי? אומרת את זה ככה. אהוד ברק שתף פעולה, לא. אהוד ברק חשוד, לכאורה, בסיפור הזה של אפשטיין, צריך לסתום את הפה. אני מאמינה לבנות שם, אני מאמינה שהבנות שם היו מעורבות, ושהוא היה מעורב שם בסיפור הזה כמו שהן אומרות, והוא לא צריך לעלות לשיודו. בעברית, בעברית, הייתי במקומו מתחבא במחסן. במחסן. רגע, אבל במילה, הוא במקומך ממשיך להתראיין ולקבל לגיטימציה. אני חושבת שהם מראיינים בשביל להפסיק לראיין אותו. אנחנו חושבים שתוכנית טראמפ מייצגת הזדמנות. בפעם הראשונה, בעצם, התוכנית נותנת מענה לשתי החששות, לשני החששות הכי גדולים של הישראלים. אחד, איך לשמר את הביטחון הלאומי, ושניים, איך לשמר את הרוב הלאומי, כלומר, מדינה יהודית. ואני חושב שתוכנית טראמפ נותנת תשובה טובה לשני האינטרסים הכי חשובים ל-80% מהישראלים. אז מה הבעיה ל... למה ל-80% מהישראלים? טוב, קודם הבאנו את זה, כי פעם ראשונה ששומעים את קאבי אשכנזי, או גנט, או מישהו מהצמד, אומר משהו לגבי תוכנית הריבונות. מה הוא אמר? זהו, אני לא... מה הוא אמר? הוא אמר... עציץ. הבן אדם עציץ. אין שם כלום. כלום. זה כאילו... הם לא אומרים כלום. לא, הוא אמר... מה? מה הוא אמר? 80%? מה? כי כל הזמן חשבו שהוא חותר מתחת... בגדול הוא מדבר על זה בצורה חיובית. הוא מדבר על זה בצורה חיובית. שזה מדהים, כן? זה מדהים. הוא פעם ראשונה מדבר כמדומני, מדבר על התוכנית בצורה חיובית. זה כאילו, עד היום שמענו תדרוכים נגד. תקשיב, אני מעדינה... פתאום מה שנשאר ממנו זה עוד שאלה. אני הולכת לעשות עם איתמר פה קואליציה ולהתנגד ביחד לדבר הזה שהולך לא להתרחש עלינו נראה לי בשבועות הקרובים. למה? ככה, כי אני מתנגדת, אני רואה ומבינה שבמסגרת הסיפוח המטופש הזה הולכים להיכנס למדינת ישראל עוד 30, 40, 50, אולי 100,000 פלסטינאים שלי אישית לא ברור ככה. אני מבינה כי אף אחד לא מריח את זה. אז תן לי להגיד את זה. תן לי להגיד. כי אף אחד לא אומר שום דבר. כשאני שואלת את זה, אף אחד לא מכחיש את זה, אף אחד לא באמת יודע את זה. אז את מתנגדת. אז אני לקואליציה, אני איתך. אתה גם מתנגד? לפני שאני מתנגד, אני לא רוצה לקלקל כאן את השמחה, אבל שמעתי בבוקר עוד פעם את גנץ, והוא אמר משהו הפוך מאשכנזי, כי גנץ אמר, יש לנו תנאים. אז זה שארצות הברית זה טוב, אבל אנחנו רוצים גם תמיכה אירופאית, ותמיכה של הפלסטינים, ואז אתה אומר, בוא הנה, מה הולך כאן? מי מחליט שם? מה הם חושבים? מה הם אומרים? מה זה המפלגה הזאת? אף אחד לא יודע. ולעניין ששאלת אותי, כן, אני נגד זה שיתנו 60 יותר, איזה 60? 70%, 67% מהשטח למדינה פלסטינית. ואני נגד זה שיכירו במדינה פלסטינית. ואני נגד זה שאני אצטרך להגיע לכאן לאולפן אחרי 3 שעות נסיעה, כי נסעתי לבאר שבע, שסגרו לי את הכל. די. מתי זה יקרה? מתי זה יקרה? כשהם יפרזו את החמאס, וכשהם יחליטו ש... אבל בינתיים אנחנו אמרנו שאנחנו מבטלים. אתה חי בלילי. יהיה סובלן לדעות אחרות, מר מגל. אני אומרת, זה פשוט לא יקרה, ואתם חיים באיזה סוג של חלום בלהות, שלא יקרה, התנאים של הדבר הזה, לעולם הם לא יכובדו על ידי הפלסטינאים, הם לא יכובדו בשום צורה שהיא, וכן, אני אומרת שהריבונות הזאת, זה הדבר הכי טוב שיכול לקרות למדינת ישראל, לא אכפת לי כרגע מה קורה בקוקפיט של גנץ וזה, אני רוצה שזה יקרה כבר, שזה יקרה יפה שעת אחת קודם, וחבל על כל דקה שהם מבזבזלת על הדבר הזה. איתמר, אני אומר שהגיע הזמן, אתה צריך להתחיל לתת קצת קרדיט למערכת. אחת, קודם כל נתחיל בזה שפשוט תהיה ריבונות, תן קרדיט.
אחרי זה, אחרי שתשתכנע, גם תערוץ עם ימינה, תתחבר, רגע שנייה, תתמלא קצת, ואז אתה גם תהיה שר, ובכיר בקואליציה, ואנחנו נחלט בניך. שר על הקרח, הסתיקו לי, שגריר בתאילנד, נפתח, הכל בסדר. שנתן את נשמתו כדי להציל את המשפחה שהיא נמצאת איתנו. ואני מעביר את התנחומים של כל הציבור הערבי, כל האוכלוסייה הערבית, מקצה הצפון לקצה הדרום, כל בית משתתף בצערכם. ואנחנו נקרא על שמו ברחוב ראשי ביישוב שלנו. הוא יישאר איתנו, יש כאלה שבשבילם המוות הוא סוף הדרך. בשביל מיכאל המוות זו התחלה, זו המצווה. לכולנו, איך להתגבר על מחלוקות, איך למצוא את המשותף, איך לתרום שהחיים של כולנו יהיו יותר טובים. שיהיה זכרו ברוך, שלא תדעו צער, אנחנו כולנו משתתפים בצערכם. תודה רבה. טוב, זה לא יאמן, סיפור מטורף. מיכאל בן זיקרי נכנס להציל משפחה, אנשים מחורה. והם היו לדעתי, עד כמה שהבנתי, בבריכה שבאגם כזה שהוא אסור ברחצה בכלל, לפי מה שאני מבין. בכל זאת הוא נכנס והציל אותם וטבע בעצמו. מה אתם אומרים, רבותיי? אני אומרת שהוא רצה להציל אנשים. זה שעושים, כאילו, זה קצת מפריע לי שעושים על זה חגיגה, וואה, כאילו, זה מאוד מרגש. מה שהבן אדם הזה אמר בהלוויה, כמובן שזה מרגש וזה יפה. זה היה טלב בסנה. כן, אבל אני חושבת שפשוט הבן אדם רצה להציל אנשים, הוא לא הסתכל, אם הם בדואים, הם פלסטינאים. לא, הוא פשוט רצה להציל אנשים. איש טוב, איש צדיק בעיניי. פשוט קפץ למים ונפטר מזה, אבל זה... הלכתית יש פה עניין, לא? לא בגלל הגויים, אני לא מדבר בגלל הגויים. בגלל שאסור לך לסכן את חייך כדי להציל... או שתקן אותי, אני שואל. אני קודם כל רואה את המעשה שהוא עשה כמעשה הירואי, כמעשה של המלאך מיכאל, הוא לא הלך להתאבד שם, הוא ניסה להציל אותם ולחזור בחזרה. לכן אני חושב שהבן אדם הזה הוא מלאך, ובאמת, באמת אני מצטרף, זה לא משנה, ערבים, יהודים, זה לא העניין כאן. הבן אדם עשה מעשה של גבורה, הוא גיבור גדול. ואגב, זה לא המקרה הראשון, היה המקרה של מוטי בן שבת, קראו לו? נכון. נכון, בנהריה. נהריה. זה ישראל היפה, בן שבת ובן זיקרי, ישראל היפה. אני חושבת שיש בזה משהו מאוד... תראו, הרבה פעמים מדברים על הדרום, כאילו הדרום, המערב הפרוע וכו', אבל יש גם איזה סוג של, אני אומרת את זה באמת, יש איזה סוג של חיים משותפים כאלה, גם בין הבדואים שחיים בנגב וגם בין היהודים שחיים בנגב, וזה חלק מהחיים המשותפים. הוא ראה שמדובר על משפחה בדואית, זה לא מה שעניין אותו בכלל. בדיוק. הוא ראה אנשים במצוקה והוא קפץ מים והוא גיבור, והוא באמת צדיק, וזה בעיניי מאוד מאוד מרגש, ואהבתי לשמוע גם את הצד השני שבא ומכיר בזה, ואומר, נכון, יש לנו פה חיים משותפים, ואנחנו עיקר חובות על שמך, ואנחנו מבינים את המעשה שעשית. טוב, נאמר פה הכל, אז מה, אני צריך להיות עוד פעם באופוזיציה של הדבר הזה. תראה, אני רק אגיד דבר אחד, קודם כל, כאילו, אנחנו מתייחסים בעיקר לחלק החיובי, איך קשה שלו, אירוע מרגש, אבל כמו שהזכרת על המקום שהיה אסור ברחצה, גם נדמה לי שראיתי איפשהו בטוויטר שגם המשפחה לא ידעה לשחות, וכאן כאילו נכנס בסוף סיכון של מישהו אחר, וגם לגבי בסוף ההלוויה שהייתה פה, זה נחמד, יפה, מרגש, צריך לומר, זה כאילו המובן מאליו. אני אשמח לעקוב ולראות, כמו אתה יודע, גם בעוד שנה וכמה שנים קדימה, לראות מה יקרה באמת ועד כמה הוא יונצח, כי מגיע, הוא נתן את החיים שלו עבורם. טוב, בואו נמשיך. שיש מי שמנסה ותאמיו עמו. מי? אני לא אנקוב בשמות. מי שעוקב אחרי החדשות ואחרי הדיווחים החוזרים והמתמידים, וזה טכניקה ידועה, זה כתב ככה, והוא מחרים, מחזיק אחריו. תחת להגיד, יש מישהו ש... יש מישהו שמתאמיו שלו, חשוב לו להראות, והוא סוחף אחריו אחרים, שהשופטים פועלים בניגוד עניינים. טוב, הביאו את הנשיאה לשעבר מרים נאור להגן על המערכת, קלמן ליבסקינד עושה עבודת קודש, עבודה עיתונאית, וכל שבוע חושף כל מיני ניגודי עניינים של שופטים, אני לא יודע אם אתם עוקבים במעריב, אז הוא כותב שם על ניגודי עניינים של השופטים בעליון. ושלחו את מרים נאור כדי להגיד מישהו, לא נוקטים בשמו, לא מדברים עליו. וולדמורט. אחרים מדברים אחריו. מה, תתחיל בבקשה, איתמר. אם אני קלמן ליבסקינד, אני מכין תיק עם פיג'מה.
משחת שיניים, את קאלה עצור, את קאלה, לא, בצינות. תשמעו איך הם הולכים עליו, הם הולכים על הראש שלו. מישהו הולך לחסום, מה זה ריבונו של עולם? מישהו עושה את העבודה העיתונאית שלו, פוליצר לקלמן ליבסקין. אני רוצה להגיד למיריאם נאור ולשקמותה, שאם מישהו ייגע בסערה מסערות ראשו של קלמן ליבסקין, אתה יודע מה, אני מוכן להגיד שכולנו נהיה שם כדי למחות על השפר הזה. לגמרי. מה, זהו, בואו, תגידו, בבקשה, ללי. טוב, זה נורא נורא מצחיק, זכות הציבור לדעת. זה אמור להיות אחד העקרונות הדמוקרטיים שבג"ץ אמור להגן עליהם. זה נורא נורא מוזר שברגע שנוגעים להם בגבינה, אז הם ממש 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 נחרדים. וזה פשוט מגוחך. כאילו, איך היא בכלל מעיזה להגיד את זה בפה מלא? היא לא אומרת את זה בחדרי חדרים, היא אומרת את זה בראש גלי, מול כולם. אתם תוקפים אותי, אבל אני כולי מלאך, רק אתם לא רואים את הכנפיים שיש לי על הגב. מה זה הדבר הזה? כאילו, איפה היא חיה? אני חושבת שהמערכת הזאת קצת צריכה לעשות איזושהי עצירה וחשיבה על מה שקורה איתה, כי הם צריכים ביקורת חיצונית. זו מערכת לא מבוקרת. אנחנו רואים את זה, אני אומרת את זה עוד פעם, אנחנו רואים את זה דווקא ביחס לחלש, במקומות הפריפריאליים, בבתי המשפט בבאר שבע, באפולה, בדימונה, ששם בכלל זה כאילו מערב פרוע לגמרי של מערכת המשפט, ושם אתה, אין לך בכלל ביקורת. עוד בגבעים האלה של מרים נאור עוד קצת ביקורת. המערכת הזאת מתנהלת פשוט בבועה, וקלמן עושה פשוט עבודת קודש, פשוט ככה. שמע, זה הרבה זמן לא היה מופע שלם של חרטוטים כזה, בלי התייחסות לעניין, כמו שסבתא מרים נאור נשלפה להגיד, להביא מבית האבות איזה. ככה תחושתי. עכשיו אני אגיד לך מה באמת, אתה יודע מה, עכשיו רגע, בדיוק, יפה, תודה, היית אומר. מה צרם לי? שאני הסתכלתי בטלוויזיה, ואתה יודע, באמת, אני בנשיונל, אתה יודע, מהאלה, בסוף התור, בנשיונל גיאוגרפיק בסוף התור. וראיתי את זאתי שבתחילת התור, ועשיתי השוואה לסבתא שלי, ונשבע לך שלסבתא שלי יש חושים הרבה יותר מחודדים מהגברת שהתראיינה שמה, כן, ראיתי, אתה יודע, ראית את המכלול, אבל סבתא שלי היא בוזגלו, והיא, אתה יודע, לא חילקו אותה במשאבים שחילקו פה בזה, ולכן היא עבדה בניקיון ועוד כל מיני דברים, ומרים נאור, היא פאקינג הייתה נשיאת העליון, וכולנו ראינו את הרעיון הזה. אתם צריכים להבין איך הם עובדים. האנשים האלה בכל השנים עבדו במחשכים, אף אחד לא ביקר אותם, אף אחד לא דיבר עליהם. פתאום בא איזה קלמן ליבסקין. פתאום רוצים לבקר אותם. כן, נו, איך יכול להיות? מישהו, זה כמו שעצרו את אמיר השכל. אתה מבין? איך יכול להיות? זה מה שמפריע לי. תמשיכו הלאה, בבקשה. מי צייץ? הוא לא תופר תיקים, הוא מטייח ראיות וחקירות, והוא לא מטייח בחקירה מחודשת בעניין הצוללות והקשר שלה לפרשת המניות. זום זום עם הצוללות. הרי ראש הממשלה ישירות מחירת הצוללות הגרעיניות, הן לא גרעיניות, למצרים, אז למה מנדלבליט שותף למסע הסתרה והשתקה שנועד לקבור את הבערשה? טוב, הבאנו את הציוץ הזה, תמשיך להראות לנו אותו פה, כי רק בשביל שנראה, שתסיימים לו, כשביבי אמר שמנדלבליט תופר תיקים, כולם יתפלו עליו. עכשיו, כתוב, הוא לא תופר תיקים, הוא מטייח ראיות וחקירות. אז בפקולטה להנדסת תודעה, כן, בראשות הגברת זהבה גלאון, מודיעים לכם פה חד משמעית, יצא מה מותר להגיד ומה אסור להגיד. אסור להגיד תופר תיקים, מותר להגיד טייח. כן. היא גדולה, זהבה גלאון גדולה, וצריך להבין איך היא עובדת, איך השמאלנים עובדים. הרי מה קורה? מנדלבליט כבר נכנס בביבי ופגע בביבי, ואז הם עוקפים אותו, כאילו מעקפים אותו. לא, זה לא מספיק, אתה מטייח, אתה בעד ביבי, ואז הוא צריך להתגונן, איזה יופי. ככה עובדים השמאלנים, אנחנו צריכים ללמוד מהם איך הם עובדים. אתם לא יודעים לעבוד, זה בטוח. הימין לא יודע לעבוד, ולא יודע לשמור 40 שנה, ולא עשיתם שום דבר, ותכלס, אתם, אתם. וזה אתם זוכים לנו, בסדר, אם אתה היית שם אולי עוד, היינו אוכלים אותה באמת. אבל באמת, באמת, הסיפור הזה הוא שמנדלבליט יוצא קרח מכאן ומכאן. הוא הדמות הכי טרגית בסיפור הזה. כולם שונאים אותו, כולם. הוא יוצא קרח אולי בקיצוניים של השמאל, הוא עדיין שם... בסדר, הוא לא יהיה שופט עליון. זה ברור. יכול להיות שהוא עדיין איזה, אבל לא זוכר מה רציתי להגיד, בלקאוט עליו. טוב. ללי, את רוצה להגיד עוד משהו לפני הפרסומות? לא, אני רק אומר, לא, סתם, זה מאוד מאוד מצחיק. היא עושה משחקי מילים טובים. זהבה גלאון, אני... כן, בזה בסדר. רבותיי, יוצאים להפסקת פרסומות, חוזרים אחר כך, תהיו איתנו. העניינים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10. תודה שחזרתם אלינו, ברשותכם בואו נמשיך. We are now in the process of defeating the radical left, the Marxists,
the anarchists, the agitators, the looters, and people who, in many instances, have absolutely no clue what they are doing. טוב, נאום מכונן של טראמפ נגד הטרלול באמריקה, מה שקורה שם עם הפסלים, עם שרפו דגל ארצות הברית, ליד... מול הבית הלבן, בוושינגטון. זה דברים מטורפים מה שקורה שם, ממש טליבן, כן? זה כמו הטליבן, מנצים, שורפים, כמו התמונות שרואים במזרח התיכון, עכשיו אנחנו רואים באמריקה את השמאל הקיצוני, זה מה שהוא עושה. טוב, רבותיי, מי רוצה לדבר קצת על טראמפ המלך? והוא גבר, והוא גבר, כי בניגוד לנתניהו, שמדבר נגד השמאל, זה בסדר, אבל לא עושה שום דבר, הוא יוזם דברים, הוא יוזם הצעות חוק. האמת היא, לדעתי, קצת יותר מדי קיצוני. הנה, עוד פעם, הזה של האדם... איזה רצינות, זה השפעה שלי, זה השפעה שלי. 10 שנים למי שזה... לא, 10 שנים למי שזה, זה קצת יותר מדי, אבל הוא גבר, והוא מוציא אותה מחוץ לחוק, והוא פועל כמו שצריך, והלוואי שנתניהו היה מוציא מחוץ לחוק את בצלם, את שוברים שתיקה, את יש דין, את כל האנרכיסטים האלה, ואת כל שונאי ישראל האלה. בחיים הוא לא יעשה את זה. נכון, נכון, נתניהו פודה, לא אני. הוא לא מוציא אותה מחוץ לחוק, אתה טועה. הוא לא מוציא אותה מחוץ לחוק. הוא דיבר על להוציא מחוץ לחוק. הוא לא הוציא כמו בצלם ושוברים שתיקה. בטח שכן. הוא אמר מי שיפגע בפסלים יקבל עונש. בדיוק. מי שינקוט באלימות יקבל עונש. אני אגיד לרגע שעזרא נאווי יקבל עונש. עזרא נאווי, ינון. עדיין מותר פה לאנשים לדבר. בטח, אני הראשון שיגן על זה, אבל שיש לך אחד כמו עזרא נאווי. אתה רואה בתחקיר של... אז מי שעושה עבירות, מי שעושה עבירות... מסתובב חופשי, מסתובב חופשי. אפשר להגיד לו משהו? דינה, דינה. איתמר, אני אומרת את זה באמת עם הרבה כבוד. הדיבור במדינת ישראל וגם בארצות הברית הוא מותר. בדעות אפשר להביע עד הסוף, בחופש הדיבור, קודש קודשים של כולנו. ולהרוג ערבי שמחר, ערבי, שמחר בית יהודי. אני לא מדברת על מעשים, אני מדברת על דיבור. ובמעשים צריך להישפט, עברת על החוק, כנס לבית סוהר, מאוד פשוט. טוב, תראה, בסוף יש איזושהי מתודה שחוזרת גם פה, גם בישראל, וזה שהימין לא יודע לנצח את השמאל, השמאל פשוט כל כך מקצין ברצון שלו לכופף את הצד השני, יש מי שיקרא לזה יצר של עריצים, להשפיל עוד יותר את המיעוט. ולכן, רגע, שנייה, שנייה, מי אמר שלא? רגע, שנייה, עם הפאנץ' עד הסוף. וטראמפ, במקרה הזה, אנחנו רואים אחר כך עכשיו, אתמול הוא הגיב לכל האירוע הגדול הזה שכבר מתחולל כמה שבועות. ואם אני צריך להיכנס להיגיון שלו, אז הוא אמר, בוא ניתן להם עוד קצת לשחק, בוא ניתן להם להקצין את הטרללת, ניתן לעוד יותר ויותר קהלים בחוץ להבין מי המטורללים ומי הנורמלים, ואחרי זה נגיע ונכריע. אחד, אני חושבת שהנאום של טראמפ הוא לא נכתב על ידי טראמפ, כי זה היה יותר מדי... מתון, לא מתון, כאילו בנוי בצורה טובה, ואני אומרת לו שפו, כי הוא פגע בול באלקטורט שכרגע ככה מתנדנד ולא יודע ומפחד ממה שקורה כרגע בארצות הברית, והוא עשה נאום מכונן לחלוטין, ושפו לו, ועוד משהו יתאמר, אתה לא רוצה שיוציאו מחוץ לחוק את בצלם, כי לא יהיה לך עבודה. אני רק רוצה להגיד לכם, לפני שאנחנו הולכים על הדברים שקטע הוא אמר, ארז תדמור צייץ את זה, בבתי הספר, באולפני החדשות, אפילו באולמות ההנהלה של החברות שלנו, יש פשיזם חדש, פשיזם שמאלי רדיקלי, הדורש ציות ונאמנות מוחלטת. אם אתה לא דובר את שפתו, מבצע את הטקסים שלו, מדקלם את המנטרות שלו, וממלא אחר מצוותיו, אתה תצונזר, תגורש, תוכנס לרשימה שחורה, תתעדף, ותענה. זה השמאל הקיצוני, זה בדיוק מה שהם עושים. זה מה שאתם אומרים. פיות. בבקשה להמשיך. האם יכול להיות שבניגוד למה שאת אומרת, יש פה גם עניין ענייני, שאנחנו לא מוכנים לתת את האישור שלנו לכך, שכשהורידו לי את הפוסט בשבוע שעבר, כתבו לי שזה בניגוד לכללי הקהילה, ואני צריך עכשיו לערער לפני, אין לי מושג מי, לא ידעתי שאני נמצא בפני טריבונל שאמור לשפוט אותי או את חבריי, גם אתכם. אז בואו נדבר על מהות. מי הם? מי הם? מי הם? טוב, קודם כל, אני אומר לראשי ערוץ 20, אחלה פריים, תאמצו אותו, מקסים, יפה. זה ריק לון היום בתוכנית שלו כאן בערוץ 20. בית, שימה לב, רלוש ואני החלטנו שאנחנו עוזבים את פייסבוק בעקבות זה שחסמו את שימון. אנחנו לא מוכנים למדיניות הזאת של הסתימת פיות, חוסמים פה אנשים מהימין בעיקר על זה שהם מביאים כל מיני עמדות. אז בבקשה, אתם רוצים, ת,
תנהלו את השיח שלכם לבד, אנחנו בטוויטר, יחסמו בטוויטר, נעבור למקום אחר. מי רוצה לפתוח? אני רוצה להגיד על זה, אני חושבת שזה חמור מה שהולך בפייסבוק. אני הסתכלתי גם על הרשימה של מה שנקרא הוועדה שפוסלת, וזה נראה רע מאוד. מי שפוסל שם זה חלקם ילדים שלא מבינים על מה הם מדברים. מי הם בכלל? ממש מי הם בכלל, ממש. הם הסתיימו לי את הפה, חוצפנים. ואני יכולה להגיד לך שכבר הרבה זמן אני מרגישה בפייסבוק גועל, שחבל על הזמן, ואני לא נוכחת. טוב, בואי, זה לא שבטוויטר כזה נעים. לא, אבל בטוויטר לפחות אתה אומר, אתה הולך לשם בשביל זה. ואתה יודע שאתה אמירות... שיהרגו אותך. יהרגו אותך, זה בסדר? כן. אבל גם אתה לא מצונזר בקלות כל כך רבה. לא, אני גם אומרת שאנחנו, כאילו, ראינו בכמה וכמה הזדמנויות שקבוצות של אנשים פשוט מתנפלים על כותב אחד, מדווחים עליו, ואז מוחקים לו את הפוסט. זה לא הגיוני מה שקורה, אבל אני רוצה להגיד שאני, לפי מה שאני הבנתי, ההפגנה הזאת שלכם לא ממש תרזיזה למישהו. לא אמריה. אין שום בעיה, זה בסדר. לא חשבתי שצוקרברג ירים לי טלפון, לא תחזור לפייסבוק. הייתי מתנה את זה, אגב, שהילדים יעשו בר מצווה וכל הדברים. אבל... בוא נקרא לילד בשמו, מה הסיבה בדיוק? מה קרה שהורידו את הפוסט הזה, ונקרא, נכניס את הפיל לחדר, קוראים לו בנצי גופשטיין, שפייסבוק בצורה מחפירה, מטורפת, משוגעת, פשוט החליטו ש... רק אומרים את השם שלו, הבת שלו, הבת שלו לא יכולה לפתוח פייסבוק. זה כמו שלא היו מדברים איתך בגלת לפני 20 שנה. נכון, נכון, נכון. וזה נורא, אגב, זה לא רק זה, זה רק חלק קטן ממה שהם עושים. אני יכול לספר לכם שאני, הפייסבוק שלי, הם מורידים לי את החשיפה. הם מורידים לי את החשיפה, הם הודו בזה. הלכו בבחירות, הלכו בבחירות, הגשנו עירו, אמרו כן, אנחנו מורידים לו את החשיפה. פייסבוק אמרה את זה. הם לא מסירים, אנחנו רואים הרבה פוסטים של הסתה, בטח ברשתות הערביות, וזה ממשיך להתקיים חשי. ברור, אנטישמיות, ברור. אני חושב שזה דווקא הזדמנות של יזמים עסקיים להקים רשתות חברתיות. יש, יש פרלה, רשת צרפתית שעכשיו עוברים אליה. וזה ילך ויתפוס. אל תסמוך עליהם, תעשה לי. הרי פייסבוק נולדה כפתרון, כפתחון הפה של המדיה המסורתית, והיא עכשיו חוזרת לעשות, הולכת לעשות מה שהמדיה המסורתית עשתה לנו. אז בסדר, יהיו פתרונות אחרים. אחריות משפטית. אם אתם אין לכם אחריות משפטית, אם אתם חוסמים, זה אומר שיש לכם אחריות משפטית. אפשר לתבוע אותם. אוקיי, אתה אומר להשתמש בזה נגד. בסדר, טוב, בואו נמשיך. מי צייץ? יריב אופנהיימר צייץ, יש עוד עיתונאי עם רקורד כזה, אולי ברק רביד הוא עיתונאי טוב מדי, חרוץ מדי, עצמאי מדי. טוב, הפיתורים בחדשות 13, פיתרו שם את עקיבא נוביק, איתי ורד, דני רוק כנראה בשימוע ברק רביד. כל הטוויטר היום היה בברק רביד. תגובותכם רבותיי. אז אני, טוב, אני קודם כל רוצה להגיד שאני ממש, בדרך כלל שעיתונאים מפוטרים, אני לא אוהב את זה. שאף אחד לא מפוטר, בוא צריך לזכור, חצי מהמדינה מפוטרת. מסכים, יצאתי נגד הפיתורים של עקיבא נוביק, ומצד שני של איתי ורד, שהוא איש שמאל. אני חושב ששניהם עיתונאים הגונים וישרים. לגבי ברק רביד, בוא אני אקרא איזשהו ציוד שלו באחד באוגוסט. הרבה כבוד לנפתלי בנט, שבזכותו הקהניסטים, הגזענים, לא יהיו בכנסת. למרות שהתאום הסיעה משלם סמוטריץ' כן יהיה. בוז לשקד, לנתניהו שנלחם עבורם. מביך ועצוב, הנורמליזציה שהתקשורת הישראלית עשתה לבן גביר. זאת אומרת, ברק רביד, לפי התפיסה שלו, בן גביר שנכנס לאולפן, זה אסור, זה חמור. תעביר לי לזה. זה לא משהו. לא מזיל דימה, לא מזיל דימה על ברק רביד. מה שקורה, ברק רביד הוא הסימבול של התנהגות השמאל, וההתנהגות הזאת היא קודם כל פסילת האחר, יצירת חוסר לגיטימציה, ואז משם מתחיל הדיון. וזה ברק רביד מתמחה לעשות הרבה. ואני בכלל שואל, ופה אמרה הגברת תוך כדי, על מה שהוא אמר על איתמר, בן גביר יש לו דעה, אתה מבין, הדעה שלו לשלול מישהו אחר, זו דעה, זה לגיטימי. יש לו דעה. לשלול את איתמר. אבל תמיד מה לשלול. לשאלה למה כולם היום תמכו בברק רביד, נדרשת התשובה הבאה. חלוץ מספר 9 של קבוצת התקשורת שחותרת להבקיע גולים, אנחנו יודעים באיזה שער, הלך היום הביתה וכולם מתכנסים סביב החלוץ. אני לא מבינה, אתם לפני רגע דיברנו על זה והייתה פוסט כמה בשולחן, כמה אנחנו צריכים להיות פתוחים ודעות וכו'. ברק רביד עיתונאי איכותי וטוב,
איך תגיד, אבל הוא אחד עיתונאים... לא, לא, סקופים הוא הביא. את זה אי אפשר להכחיש. הוא הביא הרבה סקופים. סליחה, שנייה, תן לה לדבר, שנייה. תנו לי לסגר עליו. מדובר על עיתונאי טוב והגון. הגון? וזה שהוא יוצא נגדך, איתמר, מותר לו. מה הוא לא יוצא נגדי? הוא בעד להחרים אותי, הוא לא יוצא נגדי. מותר לו לצאת נגדי. עוד פעם, אני אומרת שוב. כואב לראות עיתונאי כזה, הולך הביתה, נקודה. אני מסכימה עם שניהם בצורה מאוד מאוד מעצבנת, כי אני גם חושבת שברגע... לא, לא. לא, שברגע שבן אדם קורא להחרים בן אדם, אז הוא לא עיתונאי. הוא פשוט לא עיתונאי. הוא איבד את הלגיטימציה להיות עיתונאי. מצד שני, כן, הוא עשה עבודה טובה. עדיין הוא עיתונאי. טוב, בואו נמשיך. ועכשיו, תיק תקשורת. אוקיי, ליברמן התלונן למועצת העיתונות. זו ידיעה שפורסמה בידיעות אחרונות. הארץ ודברקר סוחטים באיומים עם איש עסקים כדי שימסור מידע עליי. רק עכשיו אני רואה שאין לי את המשקפיים. איפה המשקפיים? תשימו את זה עוד פעם רגע, בבקשה. יושב ראש ישראל ביתנו הגיש שמש תלונה למועצת העיתונות נגד שני עיתונאים מהארץ ודמרקר. באו, טוען השניים, הציעו לאיש עסקים למסור מידע אודותיי, תמורת גניזת תחקיר נגדו. איש העסקים הקליט את השיחות, בהם נשמעים העיתונאים אומרים, אתה תופר את ליברמן, אני יורד ממך. מהארץ נמסר, ליברמן מנסה להטיל איומים על עיתונאים מקצועיים. הקלטות מוכיחות כי איש העסקים הזה הוא שהציע מידע מפליל. זה גור מגידו וחיים לוינסון. לכאורה, איתמר, תתחיל אולי אתה, ותגיד לנו את המשמעויות המשפטיות. הם באו לאיש עסקים, אמרו לו, יש לנו חומר נגדך. סחיטה באיומים. אם אתה נותן לנו אינפורמציה שתפיל את ליברמן, אנחנו נגנוז את זה. סחיטה באיומים. זו עבירה מאוד מאוד פשוטה, חמורה מאוד. ואגב, אתה יודע מה? אני מאמין לליברמן. אני מאמין לליברמן. בקטע הזה אני מאמין, אני יודע איך התקשורת עובדת. בואו נגיד את האמת, יש הרבה מאוד... זה סחיטה באיומים? כן, זה סחיטה באיומים. הוא יכול לתבוע אותם? בוודאי שכן. למה הוא הולך למועצת העיתונות ולא תובע אותם? לא יודע. אין לי מושג. כי זה תמיד ככה. כי הם לא יכול להיות שהוא לא רוצה לפתוח. הוא לא רוצה לפתוח. בדיוק. כי כולם לא רוצים לפתוח. כי כולם בדיוק העניין. כי הוא הולך למשטרה. אבל זה נורא. אבל זה נורא הדברים האלה. אז כנראה שיש דברים בגו. אז נו. גם אם זה דברים... אבל מה זה קשור? אבל מה זה קשור? עיתונאי בא לבן אדם ואומר לו, בוא תיתן לי להפיל מישהו, אני אגנוז את תחקיר עליך? יש פה פוליטיקאי מהדרג הבכיר ביותר במדינת ישראל, שיגש... ויגיש תלונה במשטרה. הוא מפחד, יש עליו קופת שרצים, אני מסכים איתך. אז שלום, אז מה, מותר ככה לעבוד, עיתונאים יכולים לעבוד כמה זה, מאפיה? אני אומרת לכם, יש פה שני צדדים למטבע. אז הוא מדבר איתך על צד אחד, ואת לא עונה לו על הצד הזה, כל פעם בוחרת שדבר על צד. אני, בתור מי שמופיע מול ליברמן, אני טבעתי את ליברמן, יש לי תביעה איתו. אני האחרון שיסנגר על ליברמן, אבל עדיין, אז אולי אני אהיה לפניך, אבל עדיין זו סחיטה, מה זה הדבר הזה? מה זה, מאפיה? ואגב, זה לא רק בתקשורת עושים את זה בהרבה מאוד מקומות, אם לא תעשה ככה, נעשה ככה, והוא ש... זה מאפיה. את מבינה שהעיתונאים שעשו את הדבר הזה, הם יודעים שהוא לא התלונן. כי אפשר על ליברמן לעשות סחיטה באיומים. נכון. זה לא רק זה, גם יש פה חסינות לעיתונאים. בסוף עיתונאים עושים פה מה שהם רוצים. עיתונאים עושים מה שהם רוצים, אין להם, זה כמו שופטי בית המשפט העליון. כאילו אין סוג של ביקורת. עושה מה שהוא רוצה, יכול לאיים, יכול זה, הכל בסדר. הפסקת פרסומות אחרונה, תחזירו אלינו ויאללה תקתק, קדימה. תודה שחזרתם אלינו, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10 ובואו נמשיך. מדינת ישראל החליטה שהנחל הוא משאב טבע ציבורי לאומי, הנחל של כולם. העם דורש צדק חלוקתי. האנשים ברשתות החברתיות והקיבוץ כבר שכר שירותי לובי כדי שינסו לעשות דה-לגיטימציה למחאה הזאת. יגידו שזה אשכנזים נגד מזרחים, יגידו כל מיני חבר'ה של בית שאן נגד הקיבוץ, כי האש של הבית שאן היא קצרה בקיבוץ. אתם חברים מיחידות מיוחדות פה, אז אנחנו לא נגד תושבי ניר דוד, אנחנו נגד ההנהלה שגוזלת, נוצרת ולוקחת משאב טבע ציבורי, משאב טבע לאומי. טוב, אנחנו מדברים על נחל האסי, עמק בית שאן, קיבוץ ניר דוד, השתלט שם על הנחל מקדמת דנה, היו שם, סגרו, בית שאן לא יכולים להיכנס. עוד פעם, מזרחים, אשכנזים, פריבילגים, מקופחים, נחל באמצע, מה פה כולם מזרחים אמרנו היום, מה אתם אומרים? דינה, בואי, את הזוהמת. אני לא הזוהמת, אני חושבת שיש פה משהו שהוא מחדל של הימין
והוא אחד המחדלים הקשים. כי הימין עלה לשלטון, תן לי שתי דקות להגיד את זה, אוקיי? אחרי הרבה שנים... לא, רגע, שנייה, שנייה. עד סיום התוכנית. אין לנו הרבה זמן, כן. שנייה, רגע, בבקשה, אני אנסה לקצר. יש סיפור שנקרא חלוקת גבולות. אני אתן לכם את זה מהמקום שאני חיה בו. במצפה רמון, שנותנת שירותים לכל בסיסי הצבא באזור, כל הארנונות של בסיסי הצבא הולכים לקיבוצים של רמת נגב. וזה נותן פער. אני אתן לכם רק נתון אחד, ילד במצפה רמון מקבל 6,000-7,000 שקל בשנה, ילד ברמת נגב 23-24. אותו סיפור... אריה דרעי ניסה לתקן את זה. ניסה, ניסה, לא ניסה. וגם ביבי ניסה, וכל הימנים הצדיקים ניסו, ואף אחד לא הצליח. 40 שנה לא הצליחו, וזה אותו סיפור. חוסר יכולת לקחת ולעשות פעם אחת צדק על העוולות הקשים של 40-50 שנות מפאי שחילקו פה את המדינה וחילקו את האינטרסים הכלכליים. מסכים איתה, הנחל הזה לא של הקיבוץ, ואין יותר גרוע מלראות. אני האמת היא, ביום שישי לקחתי את הילדים, אמרתי, אנחנו הולכים לטייל ולוקח אתכם, איך זה נקרא, עין פרת שם. ונסענו, נסענו, נסענו, טוב, לא בגלל זה, אבל סגרו שם בגלל התו הסגול, חזרנו כלעומת שבאנו, וכולם התבאסו, בסוף נסענו לגוש עציון, ליד איפה שאתה חגגת את האירוסים שלך. זה אירוסים היה, נכון? אני זוכר, נכון? לא, חתונה, שבע ברכות. כן, שבע ברכות. היה לי שבע ברכות של הימין הקיצוני. אבל זו חוצפה, זה סדוק. בתוך מערה. זה אירוע שיום אחד... אל תשאלו, זה לא פנטיון. אבל אני חייב לומר שזה חוצפה, זה לא נחל של הקיבוץ, אלא של כולם. תשמע, במילה, כולם פה מזהירים, את השמאל בעיקר מזהיר מפני האלימות, כאילו, ואני תמיד שואל את עצמי את על ישראל הראשונה. איך אתם ששולטים ברוב המשאבים, אתם לא מפסיקים להתבחן? אלימות לגלית. ואני תמיד אומר לעצמי, הרי בסוף זה יתהפך עליכם. והנה הדוגמה של ניר דוד, זה מתחיל להתהפך עליהם, כי המזרחים פה הם אלה שמתפוצצים. זה לא רק המזרחים, זה פשוט אלימות לגלית. זה כל הזמן אותו דבר. אבל כשאת אומרת אלימות לגלית, את מכשירה אלימות מנגד. אם זאת אלימות, זה מה שהשחורים באמריקה אמרו, עשו לנו אלימות כל השנים, אנחנו מחזירים באלימות. לא, זה לא מה שאני חושבת, אני ממש לא חושבת ככה, ואני גם לא חושבת שזה יקרה. אני לא חושבת... טוב, חבריי מהימין, אנשי התיישבות, אני קוראת לכם להתפקד לליכוד. אתם רוצים להשפיע, שם זה קורה, ושם הדברים קורים. זהו? זהו, מה אתה אומר לי? זהו? טוב, לא הספקתי להתארגן, אז אני אסגור עם הפתיח. זוכרים? אלקין, בימים אלה מתנהל קרב אדירים במל"ג. קרב טקטי שכולו אסטרטגי על זהות בעל הבית. עד היום המל"ג, ראשי האוניברסיטאות, התרגלו שהם מחלקים לעצמם את העוגה, כי שר החינוך בכלל לא מתראיין. אבל היום יש לנו שר... המל"ג, שר ההשכלה הגבוהה, והוא בא בדיוק בשביל זה. בינתיים הוא יושב בדיונים ומקשיב, וכבר פעם ראשונה הוא אומר להם, לא, אני לא איתכם בהחלטה, אני עם הסטודנטים. וזה הולך להיות מעניין, כי מישהו שם להם סטופ. ביום ראשון, בשבוע שעבר זה קרה, שובאל צדוק, בן ה-14, בא אליי ואומר לי, אבא, אני הולך עם חברים לכנרת. אחר כך גם אלן שושנה בת ה-12 אומרת לי, אבא, אני הולך עם סבתא לאקו. ועכשיו גם שירה חדשה בת ה-8 אומרת לי, אבא, תדע לך ששבת הבא אני לא בבית. ילדים, אני מתגעגע. אני רוצה רגע להגיד כמה דברים בעניין ביטחון תזונתי אחרי ה... חרטה שצחי הנגבי אמר, בתקופה האחרונה הרבה משפחות חובות חוסר יכולת באמת לקנות מזון, ואם מישהו מקשיב לנו באוצר עכשיו או שומע אותנו בממשלת ישראל, בדבר הזה צריך לטפל ראשון, וזה הדבר הכי רחוק מחרטה, ולחלק לפחות את המינימום של מזון שאנשים יכולים לקנות מזון ובצורה בטוחה ורגועה. אוקיי, בזה תם הערב. תודה לאיתמר בן גביר, תודה ללי דרעי, תודה לדינה דיין, תודה לארי גלר, תודה לכם שם בבית שהייתם איתנו. אחרינו בועז גולן עם האולפן הפתוח, אנחנו ניפגש גם מחר בעזרת השם בשעה 9:00, עד אז שיהיה לכם המשך ערב טוב, ביי, צ'או, להתראות, אוהב דקל.